רציתי לשאול דני, אם לפני משחק שיש לך משחק, יש לך איזה אמונה שאתה עושה לפני המשחק, איזה משהו להירגע. אז ככה, כשהייתי צעיר יותר היה לי הרבה אמונות, הרבה דברים שהייתי עושה, אם זה לאכול את התוכל, אם זה ללבוש אותם, לא יודע, כל מיני דברים כאלה שעושים בדרך כלל. ועם השנים הגעתי להבנה שבסופו של דבר אנחנו עושים את מה שאנחנו אוהבים. ושאתה הולך לשחק עם חברים שלך בשכונה, אתה לא מכין את עצמך באיזושהי דרך מיוחדת. אתה בא למשחק כדי ליהנות. שיניתי את הגישה מלהגיד שאני לחוץ, אלא להגיד שאני מתרגש. לא לחוץ, אני מתרגש מהמשחק. ברגע שאתה משנה את הגישה שלך מלחוץ למתרגש, זה כבר כיף, זה כבר לא הופך להיות המשקל הכבד הזה שאתה מרגיש שקשה לך וכואב לך בזה, ואתה אומר, לא בא לי להיות פה עכשיו, אני רוצה להיות במקום אחר. אלא אתה רוצה להיות פה כי אתה מתרגש, נכון איזה כיף, בוא נצא. אבל אני פשוט, באמת, בכמה שנים האחרונות, פשוט אני יושב בחדר הלבשה, אני סופג את האווירה, אתה יודע, מקשיב קצת למוזיקה, אם צריך, אבל מנסה להתנתק מכל הלחץ, ויותר להתחבר לכיוון של הריגוש במשחק, וליהנות מזה, כי זה הדבר הכי חשוב, שהרבה הרבה הרבה שחקנים שוכחים, שזה כיף. אנחנו נהנים מהמשחק, ואנחנו אוהבים אותו כל כך, שאנחנו מבטרים על הרבה הרבה דברים בחיים שלנו, אז אין שום סיבה לעלות למשחק ולהיות לחוץ. יהיו טעויות, טעויות יקרו, אבל אנחנו לא יכולים, אתה יודע, תמיד תמיד להיות מושלמים. וזה חשוב לזכור את זה, ולעלות בכיף ובאהבה למשחק, ולתת מעצמך את הכי טוב, ומה שצריך לקרות תקרה. יש דברים שלא תלויים בנו, פשוט להאמין בעצמנו, להאמין בעצמך. איך אתה מרים את עצמך אחרי טעות במשחק או באימון, לא משנה, אפילו בחימום, איך אתה כאילו, אתה יודע? זו שאלה טובה ממש. צד המנטלי זה צד שפחות שמים עליו דגש, והוא מאוד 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 חשוב, מאוד, במיוחד לשוער. אתה יכול לשאול את אופר, יש פעמים שנגיד בחימום לפני משחק, אני פשוט יעזור את השאר הצידה, אדבר עם עצמי. רגע, ואתה נותן לי לחכות. כמו שאמרתי, אגיד לעצמי שאני פה כי אני נהנה והכל בסדר. באימון פחות, אני בגיל שלי פחות מתרגש ממה שקורה באימונים. אבל עדיין, אתה יודע, אני עושה איזה משהו עם אופר לא בסדר, אני כל הזמן חושב בראש מה הייתי צריך לעשות, אבל לא ממקום רע, אלא ממקום של שיפור, לא ממקום של שמוריד את עצמי ואיזה אפס אני, אלא אוקיי, קרה, עכשיו מה אני צריך לעשות? מה הייתי צריך לעשות? אוקיי, מסיים את זה, חוזר, ממשיך לעבוד, ממשיך לעשות, ממשיך לתת מעצמי, אף פעם לא עוצר, זה הדבר הכי חשוב לזכור, אף פעם לא עוצרים. אמרתי מההתחלה, טעויות יקרו, יש לי, אני יכול לעשות קליפים שלמים של טעויות שעשיתי במהלך הקריירה שלי, וזה חלק משוער, כמו שטר שטגן היה ממש גרוע נגד ביירן, והנה בבקשה, הוא קם יום אחר כך, המשיך לעבוד, והכל בסדר, אתה יודע, אתה לא נשפט על טעות באימון, טעות במשחק, על אור של תקופה, עם תרי יציבות מסוימת, זה יהיה בסדר, ובמהלך משחק הכי חשוב לזכור. קרה טעות, אתה יכול להציל את המשחק הזה. דקה 90, דקה 95, דקה 85, אתה עדיין פקטור, אתה עדיין משמעותי, אתה עדיין חלק מאוד מאוד גדול מהקבוצה הזאת, וחשוב, חשוב, חשוב זה להמשיך, כל הזמן להמשיך קדימה. היה לי מאמן שוערים שפעם אמר לי את זה, לשוער יהיה 5 משחקים גרועים בשנה, 5 משחקים ממש טובים בשנה, וכל השאר צריך להיות יציב. וזאת הנקודה. אל תעוף לשמיים שאתה ממש טוב, ואל תיפול לרצפה שאתה לא טוב. שער באיזשהו קו מאוזן עם עצמך, שאתה יודע ומבקר את עצמך ויודע מה טוב לך ומה לא טוב לך, וזה ממשיך. כל הזמן ממשיך לעבוד.